אז בוקר טוב לכל המצטרפות והמצטרפים, והמצטרף בינתיים זה נראה לי, בני. ונמצאת איתי הבוקר יעל. היי יעל, רגע, אני אוריד אותך מהמיוט, שנייה. היי יעל, מה נשמע? מצוין, תודה רבה. אני ממש... בוקר טוב לכולם. בוקר טוב, אני ממש שמח שהסכמת לבוא. כי שוב, חלק מהעניין שלנו זה כל הזמן למצוא עוד תעסוקה ועוד... רעיונות למכירת יצירה, אומנות וכאלה. והאמת, עשו בינינו קשר, והקשר יצא נהדר, ממש שמחתי, שיחות טובות, ובעצם הזמנתי את יעל לדבר איתנו על אירוח ביתי בעצם, לאומנות, של אומנים, ויאללה, קחי את הבמה. תודה. אז קודם כל, תודה על המקום המכובד, ובאמת חיבור נהדר, ואני בטוחה שנעשה עוד דברים טובים יחד. אני תוך כדי מקבלת עוד בקשות מאנשים שלא קלטו שהם צריכים להירשם אצלך קודם, אז תצפה שאנשים עוד ינסו להיכנס במהלך המפגש. בוקר טוב לכולם. אני יעל קורלנדר. אני חושבת שמכל אלה שראיתי עד עכשיו שנכנסו, אז אני מכירה שתיים שהן דווקא מורות דרך שאנחנו תכף נתייחס גם אליהן. אנחנו מדברים הבוקר על הנושא של אירוח ביתי כמנוף שיווקי לאומניות ואומנים, ותכף אני אסביר לכם גם למה אני מתרכזת דווקא באומניות ואומנים כרגע. לפני כן אני אספר לכם קצת עליי. אז אני בת 57, נשואה, יש לי שני ילדים גדולים ויש לי גם נכד חדש, גרה בהרצליה ואני עוסקת בתיירות כבר הרבה שנים. התחלתי את הקריירה שלי בחיל האוויר בשנות ה-80, הייתי סרן, אחראית על קשרי חוץ של חיל האוויר, ובהמשך עברתי לעבוד במשרדי פרסום, עבדתי בגיטם, באדמון, בתחום של יחסי ציבור. ב-2004 נחשפתי לתעשיית התיירות, עבדתי שם בתור מנהלת השיווק של לשכת מארגני תיירות נכנסת לישראל, ובעצם מאז אני תפסתי את החיידק הזה של תיירות, שהוא מדבק יותר מהקורונה לדעתי, אז קחו בחשבון שמי שנמצא איתנו כאן היום עלול לתפוס את זה גם. אז אנחנו מדברים על תיירות, ואנחנו מדברים על תיירות ותרבות באותה, שזה בעצם הנישה שלכם. ואחרי שסיימתי בלשכת מארגני תיירות נכנסת, הייתי מנהלת השיווק של בית התפוצות, וכשהייתי מנהלת השיווק של בית התפוצות, בעצם לקחתי איזו חופשה קטנה של 3 שבועות, וזה בעצם מה שעשינו בחופשה הזו, זה היה ממש לפני 9 שנים, עשיתי טיול 3 שבועות, שבמהלכו עשה לנו הסוכן הפתעה, ולקח אותנו לאירוח ביתי. ואתם רואים כאן את התמונה שלי מלפני 9 שנים, הסיני הזה בעצם עשה לי את השינוי הגדול בחיים, כשנכנסנו אליו הביתה, וישבנו אצלו בסלון, אפילו שאנחנו לא שולטים בסינית, הרגשתי שאני עוברת שם חוויה כל כך עמוקה, שזה משהו שאני רוצה לעשות בחיים שלי. אז אומנם חזרתי לבית התפוצות, אבל התחלתי לעסוק באירוח ביתי. אני אתן לכם כאן עוד הצצה, רק לחוויה שעברנו שם בסין. אם אתם יכולים לראות, אז הסיני חשב שאנחנו אמריקאים, ושם לנו בתור כיבוד כל מיני קיטקאט, ודברים שהוא חשב שזה מה שהאמריקאים אוכלים. וכמו שאתם רואים כאן, מורת הדרך עשתה לנו את התרגום, ובאמת עברנו שם חוויה שמבחינתי זה היה לא רק הוואו מומנט של הטיול, אלא זה היה אחד הרגעים המכוננים שלי, ואמרתי, זה הדבר שאני רוצה לעשות בארץ. אז בעצם משם התחלתי, הייתי אז לעיריית ירושלים, ליועצת של ראש העיר למעמד האישה, שהכרתי אותה עוד מדברים קודמים שעשיתי. בנינו קהילה של נשים ירושלמיות שמארחות בבתים. והנה אני רואה שהצטרפה אלינו עכשיו חנה זריצקי, שהיא אחת מהחברות של הקהילה, שיש לנו היום קהילה ירושלמית גדולה, שנקראת נשים וסיפורים בירושלים,
בקהילת סטודיה של נשים שמארחות בבתים. הקהילה הזו הייתה הקהילה הראשונה, אחריה התחלתי לבנות קהילות בכל הארץ, שבעצם זו העבודה שלי, אני עובדת היום בבניית קהילות, קהילות של אנשים שמארחים בבתים לפרנסתם. הקמתי בשנים האחרונות קהילה גדולה ונחמדה בערד שנקראים חלונות למדבר. הקמתי את אשדודה, יוצרים חיבורים בין כרמל לים בכרמלים, את תיירות הגשר הכחול בג'יסר א-זרקא ועוד. אז זו בעצם ההתמחות שלי, ואפשר להגיד שבשמונה השנים האחרונות אני קמה עם זה ואני הולכת עם זה לישון, שמה שעומד מאחורי זה, זה בעצם אג'נדה של קידום עסקים קטנים, בעיקר קידום עסקים קטנים של נשים, אבל לא רק. אז אם אני במהלך השעה הקרובה אדבר בעיקר על נשים, אז אל תקחו את זה קשה, זה רוב האנשים שאני עובדת איתם, אבל בהחלט יש מקום בנושא של אירוח ביתי גם לגברים. אז אני במהלך המפגש הזה רוצה לדבר על כמה נושאים, אני כתבתי כאן על מה אנחנו נדבר, בעיקר דברים שאני שומעת מתוך מפגשים שאני עושה עם אנשים, ואני אתחיל להגיד לכם למה דווקא אומנים ואומניות מתאימים לנושא של אירוח ביתי. אנחנו נמשיך עם מגמות תרבות ותיירות, אני לא אעשה לכם הרצאה, אבל אני כן אתן לכם קצת פעימות, כי זה פשוט מתקשר. אנחנו מדבר על מה זה אירוח ביתי בהקשר שלנו, אני אפרט מי הם האורחים, למי מתאים האירוח הביתי, מה כולל האירוח, כמה משלמים על האירוח, איך מגיעים לקהל, ובסוף אני אספר לכם גם מה זה PLP, אני אתן לכם רק הקדמה קטנה למי שלא נכנס לכל הלינקים שפרסמתי, PLP זו הקהילה, כמו שאתם רואים גם את הלוגו בראש המסך, קהילה שאני הקמתי, People Love People, קהילה שהקמתי כעסק חברתי, ואני מצרפת לקהילה הזו אנשים שרוצים לעסוק באירוח ביתי. אנחנו נפרט על זה יותר בהמשך. אז יאללה, יוצאים לדרך, אני מקווה שכולם כאן, ואני מתחילה בהקשר שלכם, בשאלה שבטח שאלתם את עצמכם, למה אומנים ואומניות? אז אומנים ואומניות, אגב, למי שלא מכיר, שמתי כאן את התמונה של אורלי שוורץ, חברה שלנו, חברת קהילה, וזו תמונה שאני אוהבת במיוחד, אפילו שאני אוהבת המון תמונות, כי זו תמונה שמראה אומנית שפותחת את הדלת, ובעצם זה מה שאנשים רוצים לראות. אנשים רוצים לראות מה קורה מאחורי הדלת של האומנית או האומן. ולאומנים ואומניות יש סיפור. יש להם סיפור שהוא סיפור ההשראה שלהם. מאיפה הם לוקחים את הרעיונות ליצירות שלהם, ומה סיפור החיים שלהם. אז בהקשר הזה, אומנים ואומניות לא צריך יותר מדי לבנות איתם את הסיפור, אלא הסיפור שלהם פשוט קיים שם. אז זה פשוט קהל טבעי לעסוק באירוח ביתי. לאומנים ואומניות יש גם מה למכור מעבר לאירוח הביתי. זאת אומרת, יש להם, אם זה סדנה שאפשר לגייס אנשים שיבואו לסדנה, להציע להם לעבור את החוויה כסדנה, ותמיד הם יכולים לייצר גם משהו קטן שאפשר יהיה למכור במהלך הסדנה. אז אני חושבת שזו התשובה הכי טובה שהייתי יכולה לחשוב ככה, שאם אני יכולה להפשיט למה אומנים ואומניות, אם אתם תרצו אחר כך להיכנס לזה, ובכלל, אני חושבת שאם יהיו שאלות, אז לירן, תעצור אותי מתי שאתה רוצה שאנחנו נתייחס לאיזושהי שאלה. אם לא, אז אנחנו פשוט נמשיך הלאה. אין בעיה, אני עוקב אחרי הצ'אט. מצוין. אם מישהו ירצה משהו, תגיד לי. אז כמו שאמרתי לכם, לא הרצאה, אבל כן טעימות שקשורות למגמות תיירות. והדבר הראשון שהיה כאן חזק ביותר, גם לפני ימי הקורונה, זה המגמה של גלריות ביתיות.
אנשים אוהבים להיכנס לאמנים הביתה ולראות את היצירות שלהם. אני לא צריכה לספר לכם על הפריחה של תעשיית התרבות ועל הביקוש הגדול שיש למוזיאונים, גלריות. אנחנו ראינו את התורים הארוכים שמסתרקחים כל סוף שבוע בכניסה למוזיאון ישראל, בשביל להבין כמה אנשים רוצים לצרוך עוד ועוד. וברגע שזה בבתים של אנשים, על אחת כמה וכמה. כי אז אתם גם שומעים, יש לכם שיח גלריה עם האומן במקום הטבעי שבו הוא יוצר. אז אתם יכולים לראות כאן, מי שמזהה את אביבה תלמון, חברה שלנו, מרמות מנשה. אביבה היא יוצרת על, אתם יכולים לראות על הקירות בחדר היצירה שלה, בסדנה, את היצירות שלה. ואתם יכולים לראות גם את היצירות שהיא מוכרת כשרשראות, ומי שרוצה לראות עוד, כמובן, יש גם באתר של PLP וגם למצוא את אביבה. אבל הנושא הזה של גלריות ביתיות זה משהו שתזכרו שהיה לזה ביקוש לפני, וככל שעובר הזמן זה מוכר את עצמו כמשהו שהוא יותר ויותר מעניין. אנשים מחפשים את האותנטיות. אגב, כשאני אומרת אנשים, וזה חשוב לכל השעה הקרובה שלנו, כשאני אומרת אנשים, אני מתכוונת גם אלינו, אני מתכוונת אליי, אני מתכוונת אליכם. ואנשים זה כולנו, והנושא הזה של אותנטיות, זה משהו שאני חושבת שכולנו מחפשים, במיוחד בשנים האחרונות, ולהיכנס לאומן או אומנית הביתה, לשמוע את סיפור החיים שלו, שלה, זה הדבר הכי אותנטי שיכול להיות. והנה לקחתי אתכם כאן למרים מס, האמנית שלנו מעין קרן, שמציגה את היצירות שלה. וכשאתם מגיעים אליה הביתה, אתם גם שומעים את סיפור חייה, ואת מקורות ההשראה שלה. ואתם פשוט יוצאים עם חוויה, באמת חוויה מיוחדת, ואני רוצה להגיד לכם, אתם גם רוצים לקנות. אז זו מגמה שמתחברת מצוין לאינטרסים שלנו. וכמובן, מגמת התיירות של טיולי נשים, מי כמונו יודעות שזה נורא כיף לטייל נשים ביחד, ויש יותר ויותר גם קבוצות של נשים שמטיילות, בטח קבוצות בפייסבוק, יש קבוצות ענקיות של נשים שמטיילות יחד, ובשבילן להגיע לאומנית הביתה, זו חוויה נהדרת. יש לכם כאן את ג'קלין חביליו, האומנית מעין קרם, שגם היא סיפור, כי היא מציירת, ובאירוח אצלה היא מספרת את סיפור חייה. אני לא אעשה לכם ספוילרים, אבל סיפור החיים שלה נע בין יבשות, בין שפות, וגם שירים שהיא התחילה לשיר כתוצאה מזה שהיא התחילה לארח אנשים בבית ביידיש. הנושא הזה של שימור מורשת ותיירות חינוכית זה משהו שגם הוא הולך ונהיה יותר ויותר. תיירות חינוכית זה אומר מהמתנס שקרוב אליכם הביתה ועד קבוצות שמגיעות מחוץ לארץ. במקרה הזה אתם יכולים לראות במרכז את האמנית שנינה טאוסון מגילו, ומסביבה מלא בנות שהגיעו בקבוצה של אמריקאיות. אז גם שנינה עושה סוגים שונים של אירוחים, ועם הזמן היא הבינה איזה עוד ביקוש יש, והיום היא גם עושה לקבוצות כאלה סדנאות של הפרשת חלה. אז זה אומר שכל אחד מתחיל איפשהו ולאט לאט מוצא את המקום שנוח לו. אתמול שנינה העבירה זום על גריל ארגנטינאי והחיים מדרום אמריקה. אז כל אחד בעצם מכוון את המטרות שלו לאן שהוא רוצה ומשתמש בזה בתור פלטפורמה. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר איתכם זה על חגיגות יום הולדת. אתם רואים אותי כאן, מחזיקה את העוגה, יום הולדת האחרון שחגגתי אצל דניאלה פז אורה בקריית טבעון, וזה משהו שלא רק אני עושה, אלא אנשים מחפשים איפה לחגוג היום יום הולדת,
בטח היום מחפשים, כי נראה לי שפחות ופחות יחגגו יום הולדת במסעדות, אז אם יש לכם בית שכיף להתארח בו, למה שלא תציעו לאנשים לבוא ולחפשים יום הולדת? אתם רואים כאן את דודה שלי שהיא בת 96, ודודה שלי והחברות שלי שנכנסו לתמונה. אז זה בהחלט מגמה, לא רק של חגיגת יום הולדת, חגיגות יום נישואים, ואתמול גם התבקשתי לחפש מקום לחתונה. אז כל הנושא של אירועים פרטיים ובתים של אומנים, נראה לי שזה משהו שלפחות חלק מכם יכולים לעשות. מה זה אירוח ביתי? אז הנה יש לכם כאן דוגמה לאומנית אופירה מחיפה שפותחת את הבית. אז אירוח ביתי קודם כל הוא מענה לצורך של אנשים, הצורך של סקרנות. ושוב, אני אומרת, אנשים זה אנחנו. כשאנחנו עוברים על יד בית, אנחנו רואים דלת, אנחנו רואים חלון, אנחנו רואים בילון, מתים להזיז את הבילון, להציץ ולראות מה קורה שם בפנים. וכל הנושא של אירוח ביתי בעצם זה משהו שנותן מענה לצורך הזה של כולנו, צורך של סקרנות. ובאירוח הביתי בעצם כל אחד פותח את הדלת שלו, מספר קצת על החיים שלו, וזה נותן לנו סיטואציה שהיא סיטואציה בלתי אמצעית, סיטואציה אישית, אנושית, לפגוש את הקהל שלנו פנים אל פנים, הוא מגיע אלינו הביתה, מתחבר, ואז גם יותר קל לו, הוא ממש רוצה גם לרכוש מאיתנו דברים. אז כשאני מדברת על אירוח ביתי, אני מדברת על אירוח ביתי ללא לינה, זאת אומרת חוויה קטנה שהיא חוויה של תרבות, חוויה של שיח, של משהו בין שעה לשעה וחצי, אפשר כמובן גם לעשות סדנה, שאז היא יכולה לקחת יותר זמן, אבל באופן עקרוני, הנושא הזה של אירוח ביתי, זה לפתוח את הבית, לספר את הסיפור שלך, לחבר את האנשים אליך, ולתת להם חוויה קטנה. חוויה קטנה מבחינת זמן, אבל חוויה גדולה מבחינת התוכן. כשאני מדברת על תוכן של חוויה, אז חשוב לי להגיד שאנשים מחפשים היום משהו שנקרא edutainment. Edutainment זה משהו שהוא הלחם חיבור של education, משהו שמחבר גם את הבילוי יחד עם המסר הערכי, חינוכי, תרבותי, משהו שלקחתי ולמדתי מהחוויה. אז חלק גדול מהמוזיאונים היום בנויים על זה, ובכלל תעשיית החוויות. אז שוב, אני חושבת שלאומנים יש הרבה מה לתת בדיוק בנקודה הזו. אני מקווה שעניתי כאן על השאלה מה זה אירוח ביתי, אם תרצו להיכנס לזה קצת יותר, אנחנו נמשיך אחר כך. כרגע אני רוצה לדבר על מי הם האורחים, והאורחת שלנו כאן, רחל כהן שרייבר, שנמצאת איתנו כאן, בטח תזהה את הקבוצה הזו, כי זו קבוצה שלה. אנחנו מתארחים כאן בבית של סיגל מאור. סיגל היא אומנית מאשדוד, שכשהיא הצטרפה לקהילה לפני שנה ורבע בערך, אז היא אמרה, אבל אני גרה בדירה קטנה באשדוד, כמה אנשים יכולים להיכנס כאן? אז אמרתי לו שני דברים. אחד, הרבה פעמים האורחים מספיק שיהיו לך שניים האורחים, בשביל שיהיה לך מחירות גדולות שיביאו לך אפילו יותר הכנסה מקבוצה שלמה. מהצד השני, תראי אם את יכולה לדחוס קצת יותר, כי יש לך חוויה נהדרת, ואז גם אנשים יוכלו להגיע עם אוטובוס שלם. אז היא אמרה, אני אתחיל עם החברים שלי מאומני אשדוד, ואת הפיילוט אכן עשתה עם 20 וכמה אנשים, ראתה שזה נהדר, בפעם הבאה כבר היו 30 וכמה, ואני יכולה להגיד לכם שהיא אפילו נהנית מדי פעם לספר לי שהצליחה להכניס 60 איש.
אז אני לא אומרת שזה השאיפה, להפך, אני חושבת שדווקא היום האג'נדה של קבוצות קטנות שמחפשות value for money, זה הדבר שאנחנו יכולים לתת להם, אבל אפשר גם וגם. אז אני חושבת שלא צריך להחליט מראש, אני רוצה רק כאלה או רק כאלה, אלא פשוט לפתוח את הראש ולראות מה מתאים לאנשים שבאים כיחידים ומה מתאים לאנשים שמגיעים כקבוצה. הקבוצה הזו, אתם רואים כאן מתוך הצילום שהצלחתי לעשות, אולי 10 אנשים, אבל המקום שסיגל עומדת בו ומסתכלת הלאה, זה פשוט אוטובוס שלם שיושב אצלה ועובר חוויה, שאם אמרתי לכם בהתחלה את המילה וואו מומנט, אני בטוחה שזה היה וואו מומנט של היום שלהם באשדוד. אז האורחים, זה הקבוצות שיגיעו אליכם או היחידים, כמו שאתם רואים כאן זה גמלאים, זה יכול להיות גם משפחות, כמו שאמרנו טיולי נשים, אנשים מחוץ לארץ, אנשים מהארץ, תלוי מי הקהל שאתם רוצים שיגיעו אליכם, אתם מכוונים את הפנייה שלכם אל האורחים, ובהתאם לזה אני מקווה שהם גם יגיעו. אפשר לשאול שאלה רגע? כן. כן, אז היה כאן שתי שאלות, אחת אם לקחת, אם לוקחים תשלום סמלי מכל מבקר, והשנייה, האם עושים גם אירוח בסטודיו ולא בבית, אם לא עובדים בבית. אוקיי, אז לשאלה הראשונה, כמו שראיתם בפתיח, אני תכף אגיע, לגבי אירוח בסטודיו, אז בעיניי אירוח בסטודיו זה נהדר, אני חושבת שזה נותן מענה לא רע בכלל, אני שואלת אתכם, שכל אחד ישאל את עצמו מה היה לו יותר מעניין. וברמת העניין, אז אני חושבת שברמת העניין להציץ לאומן הביתה, זה אפילו יותר מעניין מאשר להציץ לו לסטודיו, אבל שניהם מעניינים. מבחינת אירוח ביתי, או האירוח, ההצטרפות לקהילה שלנו, זה אנשים שהסטודיו שלהם, נמצא באזור הבית שלהם. אני יכולה להגיד לכם שיש לנו אומנית, אתי גדיש דלנגה, היא גרה בכפר הים בחדרה, יש לה בית קטן שצופה לים, והיא יכולה לארח אצלה בדירה, בבית לקוס קפה, ולספר על הסיפור, ואחר כך הולכים לסטודיו שלה, שנמצא בצד השני של הכפר, לא כל כך רחוק, אבל אפשר לשלב את זה. מבחינת העניין, אתם תחליטו. אני חושבת שבשני המקרים זה מעניין, כי ברגע שאנשים יבואו אליכם לסטודיו, אז הם יבינו את תהליך היצירה שלכם, יבינו מאיפה מקורות ההשראה שלכם, ואני חושבת שזה עושה את העבודה. אני כן חושבת שאם אתם יכולים לקחת אותם אליכם הביתה, זה ברמה אחת יותר גבוהה. אבל שניהם טובים. לגבי הנושא של התשלום, אני תכף אתייחס. מה כולל האירוח? שמתי לכם כאן תמונה של אירוח בסטודיו של גילה אלישר בבית הכרם, שהסיבה ששמתי דווקא את התמונה הזו, גילה היא יוצרת רב-תחומית, ויש לה יצירות בתחומים שונים, אבל הסיבה ששמתי לכם דווקא את התמונה הזו, זה להגיד לכם שמה שצריך להיות לא פחות חשוב מכל האירוח, זה מה שאתם תמכרו לאנשים. כי חוויית האירוח, כמו שאמרתי, זה התוכן, זה הסיפור שלכם, זה הסדנה, זה הדיאלוג שיש ביניכם. אבל בסוף החוויה, זה מה שאנשים יכולים לקנות. ובמקרה הזה אני פשוט רוצה לשלוח אתכם לחנויות המוזיאון, שבסוף כל סיור בכל מוזיאון שווה, צריך לעבור בחנות המוזיאון. והחוויה שלמה כשלקחת משהו הביתה מחנות המוזיאון. אז בהקשר של הנושא של המפגש שלנו היום, בעצם על ההזדמנות העסקית שנותן האירוח הביתי לאומנים,
אני חושבת שבעצם חלק מהחוויה זה המחירה, אז מה שכולל האירוח, כמו שאמרנו, זה החוויה שאתם נותנים להם, שהיא חוויה כוללת של שעה, שעה וחצי, הסיפור שלכם, איך הגעתם לזה, סיפור החיים שלכם, דוגמאות אם אפשר של היצירה, ולא פחות חשוב, שאפשר יהיה לקנות משהו. והנה לשאלה של מי ששאל כמה משלמים עבור האירוח, האם זה תשלום סמלי, האם זה לא בתשלום, האם זה בתשלום, אז אני אגיד לכם, שמתי כאן את התמונה הזו שמצולמת אצל כרמית צופי במזכרת בתיה, אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל אני חושבת שכל הבנות שמצולמות כאן עונדות את השרשרות שהיא עושה, ויש כאן כיבוד קל שהיא עפתה להם מוגה עם איזה תאי צמחים מהגינה, והסיבה ששמתי לכם דווקא את התמונה הזו, זה בשביל... זה משתנה מאירוח לאירוח, זה משתנה... בקיבוץ שאתם תשימו, זה משתנה, זה תלוי גם בכמות האנשים שיגיעו, ואם זה חלק מיום שלם שהם עושות עם מורה דרך, או מורת דרך כמובן, או לבד. אני יכולה להגיד לכם שמתוך ניסיון שיש לי, החברות שעובדות במסגרת של סטודיה, הקהילה הירושלמית, החליטו, שהן, כל מי שהתקשר, הם יגבו ממנו סכום שנדמה לי שזה עמד על 20 או 25 שקלים למשתתף, והם אמרו אז, אם גם תמכרו, תקנו משהו, אז איפשהו זה יתקזז עם המחיר. אני חושבת שזה החלטה של כל אחד ואחת מכן, שמי שירצה אחר כך להתייעץ איתי בהקשר הזה, אז זה חלק מהשירותים שאני יכולה לתת לכם בתור חברי קהילה. יש לנו אומנים שבפירוש אומרים, אנחנו רוצים לארח קבוצות, יש לנו מקום לארח אוטובוס, ואז יש איזשהו סוג של מחיר מוסכם על מחיר של אוטובוס, שהונה סביב ה... בין 800 ל-1,000 שקלים, תלוי מה הכיבוד שנותנים. אבל בגדול, אני חושבת שהחל מלא לגבות כסף כי אתם רוצים שיקנו, ועד לגבות כל סכום שאתם רוצות, על הסקאלה הזה זה עומד, ואני מציעה גם שתשאלו ככה ביניכם, כי יש כאן גם כאלה שכבר עושות את זה, או להתייעץ עם בנות שעושות את זה, עם אומניות, זה משהו שייתן לכם קנה מידה. רובכן עושות גם סדנאות, אז בהקשר של הסדנאות אתם בטח יודעות את התשובה, כמה לוקחים עבור סדנה. אני מקווה שעניתי על השאלה, אם יש איזה שאלות ספציפיות שאחר כך תרצו, אז אני אתן זמן. לשאלה איך מגיעים לקהל, שמתי כאן תמונה שמצולמת בבית של מנוחה אנטלביץ' אומנית חרדית מקריית צאנז בירושלים, שאתם רואות שהקבוצה שהגיעה אליה הגיעה עם מצלמות, קבוצות כאלה זה קבוצות נהדרות כי הם אחר כך משתפים, אני חושבת שהכי טוב בעצם זה לקוחות שלכם, שמגיעים אליכם, חווים חוויה, משתפים בפייסבוק, משתפים באינסטגרם, ואז זה עובר מפה לאוזן. אין לי ספק שזו השיטה הכי טובה להגיע לקהל. אנשים שכבר, לקוחות שלכם, שכבר רכשו אצלכם דברים, תזמינו אותם עכשיו לרוח שהוא חוויה, שיבואו עם החברות שלהם, שיבואו לחגוג אצלכם, שיבואו, שיפיצו את מה שיש לכם להגיד, זה ברמת הבייסיק. מעבר לזה, אני, כמו שאמרתי, אני תכף לדבר על PLP, שגם אני נותנת איזושהי מטריה שיווקית לאנשים שמצטרפים לקהילה שלנו. אז הנה הגעתי לסיפור של PLP.
מה שאתם רואים כאן זה, עשיתי לכם תמונת מסך של האתר שלנו, כי קודם כל יש לנו אתר, ובאתר הזה אתם יכולים לראות, יש כאן גם את הסיפור על אודות PLP, שכמו שאמרתי לכם, הקמתי אותו כעסק חברתי, שזה אומר שמי שמצטרף משלם סכום סמלי, ובסכום הזה הוא יכול להנות גם מפרופיל באתר, כמו שאתם רואים, יש כאן לשונית שנקראת המערכים שלנו, וכל מי שמצטרף לקהילה בעצם נכנס לקטגוריה הזו ומקבל כאן את הפרופיל שלו באתר, שולח לי חומרים ואני מכניסה את זה לאתר. כל מי שמצטרף לקהילה שלנו מצטרף גם לקבוצת וואטסאפ, שאני מעדכנת בה, זו קבוצת וואטסאפ שקטה, שכל הזמן מגיעות אליי פניות, אז אני את הפניות האלה מעבירה לאנשי הקהילה דרך הוואטסאפ. למשל, כמו שאמרתי לכם אתמול, התחלתי לקבל טלפונים על מקום לחתונה, אז שאלתי בקבוצה מי יכול לעשות חתונה אצלו בחצר. אז זו השאלה האחרונה, אבל יש לי כל הזמן פניות והצעות שיווקיות שאני מעבירה בוואטסאפ. חלק מהפניות כמובן מגיעות דרך האתר. כשאתם תעלו, או מי שמכם יצטרף ויקבל את הפרופיל שלו, יוכל להכניס בתוך הפרופיל את כל אמצעי התקשורת שלו, החל מאתר, טלפון, פייסבוק, אינסטגרם, סרטוני יוטיוב, כמובן החנות באצי, שמי שעוד אין לה, אז תדברו עם לירן, וכל אמצעי קשר אחר. אז זו הקהילה. אני לא סתם קוראת לזה קהילה ולא אתר, כי אנחנו קהילה, זה בעצם אוסף של אנשים שיש להם אינטרס משותף. והאינטרס של חברי הקהילה זה אינטרס להגיע לחשיפה יותר גדולה, להגיע ליותר קהלים, ואני הבנתי שברגע שאנחנו פועלים כגוף אחד, כאורגן שפועל להביא עוד חשיפה, זה עוזר לכולם. אז עשינו כמה וכמה מפגשי קהילה, כשבמפגשים האלה אני פשוט מנסה לייצר תקשורת בין האנשים, שיכירו אחד את השני. במפגשים האלה נוצרים גם שיתופי פעולה פיזיים וגם שיתופי פעולה וירטואליים, שזה אומר שברגע שאת מכירה מישהו במפגש הזה או מישהי, ואתם מתחילות להתחבר בפייסבוק, אז אחת יכולה לעשות לייק לשנייה, לשתף, וככה אתם מגדילות את מעגל את המעגל של החשיפה שלכם. יש לנו גם קבוצה בפייסבוק, כמו שאתם רואים, הקבוצה נקראת PLP, פעילויות כיף ותרבות מומלצות. את התמונה שיש כאן בראש הקבוצה צילמנו במפגש קהילה שקיימנו ממש במאי שעבר אצל חברת הקהילה שלנו, ירד דיגמי, שגם חברה את אותי עם לירן, ובזכותה אנחנו כאן יחד. עשינו מאז כבר כמה מפגשי קהילה, ובקבוצת פייסבוק הזו, חברי קהילה יכולים לפרסם את הפעילויות שלהם. בעצם הקבוצה הזו, אמנם אני מאשרת מה שיפורסם, כי יש אנשים שרוצים לפרסם כאן דברים שלא בא לי שיתפרסמו, וגם לא בא לכם שיתפרסמו, אבל פעילויות שלכם, שאתם פותחים סדנה או עושים משהו מעניין לקהל, אני לגמרי מאשרת בשמחה, והקבוצה הזו עומדת לשימושכם, ויש בה טראפיק מצוין. זה דף הפייסבוק שלנו, בעצם לדף הזה מחוברת הקבוצה, אז מי שעוד לא עשה לייק לדף של PLP, People Love People, בדף הזה, אני מפרסמת שוב פעילויות מעניינות, אנשים מעניינים, חברים שמצטרפים, יש לו מעורבות מאוד גבוהה,
היא, זה, הפוסטים שלי זה פוסטים שמדברים על אנשים, מדברים על אנשים שמכירים אותם כאן, שיש להם חברים, וכמו שאמרתי לכם, זה המעגלים האלה של החברים, הם בעצם מצטרפים למעגלים יותר גדולים, החברים שלכם נהיים החברים שלנו, וככה אנחנו מגדילים את החשיפה. לפני שאני אכנס לעוד דוגמאות, אני הייתי רוצה לשמוע אם מישהו רוצה בינתיים לשאול איזה שהן שאלות ולהתייחס אליהן. לירן? כן, שנייה, אני מסתכל אם היה עוד משהו, היה כאן... רק שנייה. כן, אם אפשר. אפשר לשאול? רק שנייה, מיכה, אני שנייה מסתכל כאן על ה... אם היה עוד... מה שכתוב? היה שאלה אחת אם יש תשלום למדריכה. אוקיי, אז... האם אירוח ביתי יכול לעבוד למעצבת תיקי אור? אוקיי, אז ככה. קודם כל, לגבי מדריכים, מדריכות, יש כאן שני דברים. יש כאן את המדריכה, אם המדריכה היא זו שמארגנת את הטיול, ויש לנו לא מעט מדריכות שהן, אגב, אני מעדיפה לקרוא להן מורות דרך, כי מורות דרך זה כאלה שמותר להן להוציא קבוצה, ולא סתם הן גם עבדו קשה על, על ההכשרה הזו שלהן. מדריכה זה יותר לקבוצות של נוער ודברים שצריך פחות הכשרה עליהן. אז אני מאוד מקווה שמי שיביא לכם קבוצות זה מורות דרך, ויש לנו לא מעט מורות דרך שהן גם מארגנות טיולים, ובמקרה הזה הן ישלמו לכם עבור האירוח אצלכם. כמו שאמרתי, זה נע סביב הממוצע של בין 800 ל-1,000 שקלים, תלוי מה אתם החלטתם לגבי הכיבוד. השאלה ששואלים אותי הרבה פעמים לגבי מורי דרך שמגיעים יחד עם קבוצה, האם לתת להם אחוזים, אם לזו הייתה השאלה לגבי אחוזים, אז אני חושבת שמורי דרך הם חלק מהשיווק שלכם, כמו סוכנים דרך אגב, ולכן התשובה שלי היא מתייחסת גם לסוכנים, אבל במידה רבה למורי דרך. ובהקשר הזה אני מציעה שתעשו טבלת אקסל, ותגידו למורי הדרך שאתם עובדים איתם, תגיעו איתם לאיזשהו הסכם לגבי איזה אחוז שהם רוצים מהמחירות שאתם עושים, תרשמו בטבלת האקסל באיזה יום הם היו, כמה מגיע להם, וכל פעם שזה מגיע לאיזה סכום של 500 שקלים או משהו כזה, תשלמו להם. כמובן אני לא אמרתי, אבל מיותר להגיד, כל דבר כזה חייב להיות מגובה בחשבונית, קבלה, לטובתכם. ואני חושבת שזה רק פייר, כי בעצם הם השיווק שלכם, הם מביאים לכם את האנשים. אני לא אגיד לכם, זה לא גורף לגבי כל מורי הדרך, אבל אני חושבת שמורי הדרך שיגיעו אליכם, זה מורי דרך שיש להם את ה... פשן הזה לחשוף את היצירה שלכם לקהל שלהם, ולכן מה שיעניין אותם יותר זה עומק החוויה, ושהיא תהיה באמת חוויה טובה. הנושא של עמלות למורי דרך תמיד היה ויהיה על השולחן. יש לי ניסיון מסוגים שונים בעבודה עם מורי דרך. אני יכולה להגיד לכם שבזמנו, כשהייתי המשווקת של נמל קיסריה, אז הייתי עושה אמבושים בנמל למורי דרך שידעתי שיש להם באוצ'ר להגיע, והם לא נכנסו, הם אמרו לי, אנחנו פשוט ממהרים להגיע לנרות צפת. ואם אנחנו נתעכב כאן עכשיו, אז אנחנו צריכים להגיע לנרות צפת. אז בשבילי בראש, העמלות שם, זה בעצם הבנתי את העניין של העמלות עם מורי הדרך, ושוב, מהניסיון שלי, אני אומרת לכם, אם כן, דברו עם מורי הדרך על העמלה, תסגרו איתם מה שמתאים לכם ולהם, אני חושבת שזה רק פייר. אז זה לגבי השאלה הזו.
לגבי השאלה של תיקי אור, אז קודם כל, אני חושבת שכבר מישהי פעם פנתה אליי, וזו אמנית מהצפון, ואני התלהבתי ממש, היא אמרתי לה, זה עוד אין לנו, ונראה לי כמו שזה משהו ממש מגניב, ואני שמחה לשמוע על זה שוב עכשיו, כי גם אני חושבת שאם אין, אז בטח יהיה לזה ביקוש, ואני רוצה מהשאלה המצומצמת הזו טיפה להרחיב לשאלות נוספות שיכולות להישאל לגבי סדנאות כאלה או אחרות, או לגבי אירוחים כאלה או אחרים. אז התשובה היא, מה שאתם חושבים שיעניין אתכם, זה מה שיעניין את הקהל שלכם. ואני אישית חושבת שאני יכולה למצוא את החברות שיהיה להן מעניין לבוא לאומנית שעושה מוצרים מאור, כי לא הייתי אף פעם אצל מישהי כזו, ובטח לא עשיתי סדנה כזו, ואני חושבת, אם אנחנו ניכנס טיפה לעולמות השיווק, אז התחום הזה הוא לגמרי אוקיינוס כחול, כי אני לא יודעת כמה יש בתחום הזה שמערכים אצלם בבית. אז למי שעוסקת בזה, מוזמנת להצטרף. אני מקווה שעניתי על השאלה. עוד שאלות? אפשר? מיכל רצה, כן. היי מיכל, מה נשמע? היי, אלן. הייתה לך כותרת אחת כזו, למי מתאים האירוח הביתי? אז יכול להיות שזה כבר נכנס, אני לא יודעת, אולי פספסתי. ושאלה נוספת, לגבי סיפור חיים, ואם אני מביאה סיפור חיים שהוא לא תענוג, אז יש מקום, אין מקום, תראי, זה יום כיף של אנשים. שאלה עד כמה מוכנים לשמוע גם סיפורים שהם לא תענוגים. אוקיי, אז יפה. קודם כל, תודה שעצרת אותי רגע למי מתאים. אני לא יודעת למה, כנראה שנכנס לי איזה וואטסאפ תוך כדי, אז זה חלק מהעניין, האתגר הטכנולוגי שאני גם איתכם, ואני גם מנסה לענות לוואטסאפים של אנשים שלא מצליחים להתחבר. אז למי מתאים, תכף אני אחזור אולי, השקף שהבאתי שם זה שקף של אלכס גוטמן, אלכס ואינה גוטמן מערד, הבאתי אותם כי הם שהם בהתחלה אמרו, אבל אנחנו יודעים עברית ואנחנו יותר קשה לנו הקומוניקציה, אז אולי אני אעשה מצגת בטלוויזיה ואנשים יבואו, ולאט לאט הם נכנסו לזה, והיום הם כבר אפילו נהנים מזה. אז למי זה מתאים? זה מתאים לאנשים שאוהבים אנשים. אני חושבת שבכלל אירוח ביתי זה משהו שמתאים לאנשים שאוהבים לארח. אם אתם אוהבים אנשים, אתם אוהבים לארח, זה מתאים לכם. יש כאן איזשהו תנאי הכרחי בכלל בכל התחום של אירוח ביתי, שהתכוונתי להיכנס אליו בסוף, אבל אם כבר שאלת, אז אני ממש רוצה לשים אותו כאן על השולחן, שזה כשאני מעבירה קורסים, אני פותחת את הקורס עם הדבר הזה, קוראים לזה אפקט השפע. אפקט השפע זה אומר, אתה נותן בשפע, אתה מקבל בשפע. אני חושבת שאנשים שיש להם את אפקט השפע, מאוד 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 מתאים להם לארח, אנשים שיש להם קצת פחות, אז צריכים אולי קצת לתרגל את זה. עקרונית, אני חושבת שזה מתאים לכל מי שאוהב לארח, שיש לו מקום נחמד לארח, מבחינת סוג החוויה שהיא לא תענוג, אז ככה. נכון, אנחנו הולכים ליום חווייתי, וצריך להתייחס לאנשים או אלינו שאנחנו יוצאים ליום חווייתי, בתור שאנחנו רוצים באמת לעבור חוויות נהדרות. אבל קחו בחשבון שחלק מהעניין או מהצצה או מהסקרנות, זה גם דברים שהם קורים לנו במהלך החיים, וזה קורה לכולם. וחלק גדול מהאומנים, סיפור היצירה שלהם, זה סיפור של התבודדות עם איזשהו אתגר באיזשהו תחום חיים,
או סיפור, בדרך כלל זה סיפור הצלחה, סיפור מורכב שפרקתם אותו על ידי האומנות, בעזרת האומנות, ואני חושבת שכל אחד מהאורחים שלכם יכול לקחת משהו מזה. העניין כאן הוא לא אם הסיפור הוא תענוג או לא תענוג, העניין כאן הוא איך אתם מעבירים את הסיפור. וזה בעיקר שייך לסוג האנרגיה שיש למי שמארח, ויש לי לא מעט דוגמאות של אנשים שכשהם, למרות שהם מספרים סיפורים קשים, החוויה שאתם מקבלים באירוח אצלם היא חוויה נהדרת. אני אתן לכם דוגמה למישהו שהצטרף אלינו ממש בחודש האחרון, קוראים לו יוחאי לוי, הוא גר במושב פדויים, והוא מצייר בפה. הסיפור שלו, סיפור קשה. בתור נער צעיר הוא עלה על אופנוע, ומאז הוא משותק מהצוואר למטה. אבל הוא מצייר, והוא מצייר דברים מדהימים, אתם יכולים להיכנס לאתר במערכים שלנו, תמצאו את יוחאי לוי, ואנשים באים אליו ומתארחים אצלו. יש לו, שלא נדבר על קבוצות של נוער וחיילים שבאים ללמוד קצת על אופנוע, אבל גם קבוצות של אמריקאים, אמריקאיות, שבאים להכיר, לשבוע, לרכוש. אז הבאתי לכם כאן, אני חושבת, את הדוגמה הכי קיצונית שאני יכולה לחשוב עליה. אם אתה בא ממקום שיש לך סיפור טוב ואתה יודע לספר אותו, ויש לך גם מה למכור, אז זה נראה לי כמו שזה מתאים. אני מקווה שעניתי גם על השאלה הזאת. תודה, תודה. עוד שאלות? עלה כאן מישהי, כתבה, אני רק אגיד את השם שלה, שהיא מדריכה טיולים, אז היא רצה להגיד מהזווית שלה. רציתי לה לרשום, אבל אם את רוצה להגיד משהו... אז תכף, יש כאן שתי מדריכות. שנייה, יש כאן שתי מורות דרך, שראיתי גם איריס דרטל וגם רחל, ואולי יש עוד. תכף אני אפתח לדיון, אם יש עוד שאלות, אני אשמח... אפשר לשאול משהו? כן. בעצם אז את כל ה... סו קול יחצנות או הפנייה למקום או למה שאתה עושה, אתה עושה באתר? כאילו, אתה עושה בעצמך, אתה כותב מה אתה מציע, מה... תראי, עקרונית כן. כמו שאמרתי, מאחר שהקמתי את האתר הזה כעסק חברתי, אז אני כרגע נותנת את השירות הזה שכל אחד שכותב אני מכניסה את זה לאתר, וכן כל אחד אחראי על השיווק שלו. אני נותנת איזושהי מטריה שיווקית לכל הקהילה. כמו שאמרתי, אני שולחת כל הזמן רעיונות, חיבורים, בקשות של אנשים שמחפשים, אבל כן באחריות של כל אחד להמשיך לשווק את עצמו כמו שעשיתם עד עכשיו. האתר לצורך העניין, הוא עוד פלטפורמה שיש לכם, ואני עומדת כאן לשירות החברים, מי שרוצה ייעוץ מעבר לזה, אז אני יכולה לתת לו גם ייעוץ מעבר לזה. כמובן שכל הייעוצים האישיים הם ייעוצים בתשלום, תלוי מה אתם בדיוק צריכים. יש אנשים שצריכים ייעוץ של ממש להתחיל מאפס את ה... חוויה תיירותית שלהם, אז אם זה אנשים שיכולים לעמוד בקריטריונים של משרד התיירות, אני יכולה לחבר אותם אליהם, אם לא, אז אפשר במעוף, אבל שווה שתבדקו את הדבר הזה. אחד הדברים שאני עושה, אני שומעת את אנשי הקהילה ואת הצרכים שלהם, ואני מנסה לייצר רכישות קבוצתיות. אגב, מה שאנחנו עשינו בשבוע שעבר, החיבור ללירן וההרצאה הנהדרת שהוא נתן, זה גם היה שירות שעשיתי לחברי הקהילה, אלה שלא מכירים את לירן, פשוט לתת להם את החיבור
למה שהוא עושה ואליו, כדי שהם יוכלו לעזר בשירותים שלו. אז זה עוד שירות שעשיתי לחברה הקהילה. פנו אליי כבר לפני קצת יותר משנה חברים, ואמרו שהם צריכים עזרה בפוליסת ביטוח צד ג'. אני רגע רוצה לעצור ולדבר על הנושא הזה של ביטוח צד ג'. אם אתם מארחים אצלכם בבית, ואתם מארחים בתשלום, זאת אומרת שמראש נקבע שאתם הולכים לקרות סכום מסוים על האירוח, אתם צריכים שיהיה לכם פוליסת ביטוח צד ג'. אם חס וחלילה יקרה משהו למישהו, אז לא נעים. אם הם מגיעים עם מורה דרך, כמובן שיש למורה הדרך את הביטוח, וזה בסדר גמור, אבל אני מקווה אני לגמרי מייחלת לזה שאתם תקבלו גם קבוצות ואנשים שיבואו להתארח אצלכם לא דרך מורה דרך, אלא יבואו ישירות, בטח בימים כאלה, אז אתם צריכים שיהיה לכם ביטוח צד ג'. אז כתוצאה מהפנייה הזו שפנו אליי חברי קהילה, בדקתי כל מיני ביטוחים שאפשר לרכוש כפוליסה קבוצתית, ואחד מהבעלים של מישהי שהיא חברה בקהילה שלנו, היא לא אומנית, אבל הוא סוכן ביטוח גדול, פנה אל הפניקס ויצר ביטוח קבוצתית, שהפוליסה הזו, אני השקעתי בה אלפי שקלים שהיא היום קיימת לחברי הקהילה, אבל מי שמצטרף אליה, מי שהוא יכול להנות מהפוליסה הזו, זה מי שמשלם 30 שקל לחודש, ואז יש לו פוליסת ביטוח והוא יכול להיות רגוע. הסכום הזה זה סכום, תסכימו איתי, שהוא סכום תאום יחסית למה שכל אחד מכם היה משלם, או משלם, כי אני בטוחה שלחלק מכם כבר יש פוליסה כזו, בטח מי שעושה סדנאות בבית, יש לו פוליסה, או שהוא חייב שיהיה לו פוליסה. אז הפוליסה שלנו מכסה גם את זה, וזה עוד משהו שעשיתי לחברי הקהילה. מישהו שפנו אליי לגבי בניית אתרים, שאני אמצא מישהו שהוא בונה אתרים טוב ולא יקרא את הכיס, אז מצאתי מישהו, חיברתי. אני מהחיבורים האלה לא גובה שקל, ולא, אני באמת, אני עושה את החיבורים האלה באהבה, זה חלק מהשירות שאני נותנת לחברי קהילה. עוד שאלות? כן, כן. היה כאן שאלה, אני מצטט, עדיין לא הבנתי על מה אני מקבלת 800 עד 1,000 שקל, אם אני מערכת. לא הבנתי את השאלה. מערכת? אוי, שאלה טובה. אם את מערכת... רגע, אמרו גם לא הבנתי את השאלה. זאת אומרת, גם לי זה, זאת אומרת, אני רוצה להבין, אני משלם, אתם משלמים, מי משלם לי על את ה-800 שקלים האלה? על האירוח. כאילו חשבתי לפחות, זה אני אשמע אותך שזה המצב ההופכי בדיוק, שאני משלם כדי שיעצור אצלי אוטובוס. יפה, יפה, יפה. אז הנה כבר היה לנו משתלם שנפגשנו היום. אני לא חשבתי על זה שאתם צריכים לשלם למישהו, על זה שהיה צור שם האוטובוס. תנו לי לחשוב על זה לילה. אני רק 8 שנים בזה. אני חושבת שאם אתם עושים עבודה, אתם מארחים עכשיו 50 איש אצלכם בבית. זה אומר שאתם צריכים עכשיו לנקות את הבית, אפילו אם הבית נקי. יש לכם עכשיו היערכות של שעה לפני כדי להתארגן על הבית. יש לכם עכשיו הוצאה על כיבוד ל-50 איש, שמבחינתי זה גם יכול להיות כיבוד קטן ביותר, זה יכול להיות פנקן שתייה קרה, קפה, תה, חלב ועוגיות, או פירות. אבל יש לכם כאן הוצאה קטנה. עכשיו יש לכם זמן שמגיעים אליכם עם הקבוצה, עכשיו אתם נותנים את הזמן שהוא בגדול לפחות שעה, כי הקבוצה באה ומשתמשת בשירותים שלכם, נכון? ואז אחרי שהקבוצה הולכת, יש לכם עוד שעה וחצי כדי לנקות ולסדר, להחזיר את הכיסאות. אז אני אישית לא מכירה מישהו שעושה את זה ללא תשלום.
אני אחשוב על זה, אני לא חושבת שזה רעיון טוב, אני חושבת שצריך לשלם לכם על זה, תכף תספר לנו, אני אבקש, אם יהיה לנו זמן, אני אבקש ממורות הדרך שמשלמות, ובטח רחל שנמצאת איתנו שהייתה, והיא לוקחת להרבה אומנים שלנו קבוצות, אז אני חושבת שהיא תסביר על מה, למה צריך לשלם, זה חלק מהחוויה של הטיול של אנשים. אני מקווה שעניתי על השאלה. כן, זאת אומרת, אז זה נשמע שמשלמים, אם אני האומן, משלמים לי על הביקור, בין 800,000 שקלים זה הבנו. אני מדברת על עוד 50 איש. אז מה התדירות? זאת אומרת, חלק מכאן ירצו שכל יום יבואו להם ארבע קבוצות. אוקיי, אז ככה, בואו נגיד, אני שוב חוזרת, אני לא מביאה אוטובוסים, אני רק מפרסמת. וגם זה באחריות שלכם, מה התדירות? התדירות היא, זה הכל עניין של היצע וביקוש. יש אומנים שעובדים יותר חזק, יש כאלה שעובדים פחות חזק, זה בעיקר תלוי בכם, זה תלוי באטרקטיביות של האירוח שלכם, זה תלוי בעבודה שלכם על שיווק. תקשיבו, אני לא יודעת כמה מכם מכירים את סיגל שהראיתי לכם אותה, שעובדת יפה עם קבוצות, אבל צרו את הקשר, דברו איתה, אני חושב שהיא תשמח לענות. התדירות זה לא משהו שאפשר בכלל להתחייב אליו, בטח ובטח לא בתקופה החדשה שלנו מעכשיו והלאה. אני יכולה להגיד לכם שאני עד עכשיו לא הוצאתי קבוצות, הוצאתי טיולים של חברים שלנו, ימי שישי, טיולי זוגות במכוניות פרטיות. מי שעוקב אחריי אז יכול לראות שביום שישי האחרון כבר הוצאתי טיול, זאת אומרת, חברתי לחברה אורלי גינוסר, שהיא גם כתבת תיירות, היא כותבת בגלוס ובעוד כל מיני מקומות, ויש לה את האתר של 24-hour-trip. חברתי לאורלי, כי לא רק שהיא חברה מגניבה וממש טובה, היא גם מורת דרך, אז אני יכולה להוציא את הטיולים בלי בעיות, על הביטוח שלה. ואנחנו מתחילות עכשיו להוציא טיולים, של ימי שישי, הזמנים, אני אשלח לכם לינק למי שרוצה, להתעדכן על הטיולים האלה, אבל חוץ מזה, אני לא מביאה אוטובוסים. אני מחוברת להרבה מאוד קבוצות שמביאות אוטובוסים, ומי שעוקב אחרי בפייסבוק והחברים שלי, זה אנשים שמביאים אוטובוסים, אם זה סוכני תיירות של תיירות פנים, אם זה מארגני תיירות נכנסת, אם זה מורי דרך, ובעצם זה שאתם חברים שלי וחברים בקהילה, אתם יכולים להצטרף לאנשים האלה, אבל זה לא בא על חשבון זה שאתם עושים את העבודה. כן? אתם רוצים לעבור לעוד כמה דוגמאות או שיש עוד שאלות? אני לא רואה כאן עוד שאלות כרגע. אז בואו, לפני שאני... קודם כל, איך אפשר להצטרף לקבוצה, לקהילה? זאת אומרת, לקבוצה שמתי לינק בצ'אט. מעולה. להירשם, להיות ממבר ממש, אז אני מניח שיש לך כאן בסוף את זה. מי שירצה להצטרף, אני אשמח לשלוח את כל הפרטים. אני רוצה רק תאימונת קטנה לעוד כמה דברים שרציתי להראות לכם. אני רואה שיש לנו עוד דקה בערך. אז יש לכם כאן את הינדה, מערכת חרדית מבני ברק. אני לגמרי חושבת שלמערכות חרדיות, ובטח מערכים חרדים, יש מקום לפתוח את הבית, לספר את הסיפור. בטח הוא מתחבר גם לדברים מעניינים נוספים. את הסדנה הזו שהייתה את פנינה, בשביל להראות לכם שיש גם גברים שאוהבים קצת לעשות דברים עם ידיים, אז אמנם דיברתי על טיולי נשים, אבל הנה הגיעו כמה חבר'ה ורצו איזושהי פעילות לחנוכה, אז היא ידעה איך להעסיק אותם. בתמונה הזו יש לכם את ציפי אורוביץ, שגרה ממש על המדרחוב של זיכרון יעקב, גם שהיא מערכת לסיפור שלה, וגם
כדאי לכם לעקוב אחריה, היא את הקורונה קדמה למפגשי זום מאוד מאוד מעניינים, שעל עניין הזום אולי נדבר בהזדמנות אחרת. אתי ברקלי, אומנית חרדית מקסימה מירושלים, שהיא כמעט, אין לה פייסבוק, אין לה אתר, והחיבור שלה לקהילה זה בעצם החשיפה שלה, ואני חושבת, בלי להיכנס לפרטים יותר מדי, עזר לה מאוד החיבור לקהילה. חיה ווייט, יוצרת, אומנית, ציירת בצבעי מים, עין כרם למעלה, גם היא, מעצם זה שהיא חברה בקהילה, אז יש לה גם ממי להתייעץ, וגם בעצם זה הקטע שפתאום נהיות קולגות, והיא היום מובילה את כל הקהילה של סטודיה, של האומניות הירושלמיות. לא סתם שמתי לכם את התמונה שלה, כי אם אתם נמצאים במקום שיש בו קהילה, שאפשר לייצר סביב הקהילה איזשהו עניין או מיתוג משותף, פעילויות משותפות, זה משהו שאני אשמח לדבר איתכם עליו, גם לא רק ברמה פרטית, אלא ברמה מקומית. אוהלה בזיכרון, יש לה נוף שפונה אל הים, וכמו שאתם רואים, לא צריך יותר מדי, באות שתי בנות, יושבות, ארוחת בוקר, יכולות גם לקנות. וזהו, עכשיו אצלכם. אז אני עמדתי בשעה הזאת, ועכשיו אנחנו נוציא את השיתוף מסך, ואני איתכם. אני אעשה אגב סטופ שר באמת, אז לא יהיה את השיתוף. הנה. נצלח. אז ככה, אז אם למישהו יש עוד שאלות, בכיף. יעל, פרטים שלך, את רוצה להגיד כאן רגע? איך, אז תראו, קודם כל, הטלפון שלי זה הדבר הכי קל בעולם, לא שילמתי, קיבלתי 054-255-0505, תמסו לי, נשלח לכם. ונחזור למספר שוב. 054-255-0505. יש לכם גם את כל הלינקים ל-PLP, People Love People, ואתם מוזמנים להתקשר לירן, אם יש עוד כמה דקות, כי אני סיימתי את השעה שלי, אבל אם רחל רוצה להגיד משהו, אני רואה את רחל כאן, אם היא רוצה לספר על החוויה מהצד של מורת דרך או איריס, אז מוזמנות. אם זה בסדר מבחינתך. זה בסדר, אם הן רוצות. אז מי מהמורת דרך אמרה שהיא רוצה לדבר? רחל, נראה לי. רחל, רגע, שנייה, היה כאן בהתכתבויות. הנה רחל. לא, אוקיי. תכף, אני... עכשיו? או, מצוין. אוקיי. בוקר טוב. שלום. איזה כיף לראות אותך, בוקר אור. בוקר טוב. קורונה טיים. כן, אני בבית, בקורונתן. אוקיי, רחל כהן שרייבר, מורת דרך. יש לי חברה קטנה לטייל עם רחל, והמיוחד בטיולים אלה טיולי סיפור. אני מחפשת אנשים שיש מאחוריהם, מאחורי הדלת שלהם, סיפור. ומגיעה אליהם עם קבוצות די גדולות, של קרוב ל-40 איש, לפעמים אפילו יותר, ואם לקחנו כדוגמה קודם את סיגל מאור מאשדוד, סיגל היא אישה חרדית, מרתקת. המפגש איתה מוציא אותך לעולמות אחרים, לעולמות שלא הכרת, שלא תיארת לעצמך שבתוך קהילה חרדית ישנן עולמות כאלה. או מרים מס בירושלים, בעין כרם, שהיא לא רק ציירת, אלא היא בעצם מתוך הציור יש לה עוד טכניקות שהן לא מוכרות, עם סיפור חיים מרתק, והמודרכים שלי שמגיעים, מגיעים מכיוון שבעצם יש להם אפשרות לפתוח את העולם שלהם, לפתח אותו לכיוונים אישיים אחרים,
לא היית יכול להיכנס לאומן כזה הביתה. אי אפשר להיכנס אליכם הביתה, סתם ככה ולהגיד שלום באתי. אלא אתה צריך את התאום. לגבי הנושא של חוויה, זה באמת תלוי איך אומן מספר, ואם הוא יודע לרתק קהל, היצירות שלו מוסיפות לסיפור שלו, ולהפך, אחד תורם לשני. דמי הכניסה, כך קראתי לזה, כתבתי לכם, שבעצם זה, הנושא הזה של תשלום, אני מוצאת שאם הבאתי קבוצה, האומן הכין את הבית לקראתי, ניקה אותו לפני וניקה אותו אחרי, ונתן לנו שעה וחצי, שעתיים מזמנו, מגיע לו תגמול, פשוט מגיע לו. וזה חלק מתחשיב הטיול שלי, והטיול שלי, אתם יודעים, יש לנו הסעה ויש לנו דמי כניסה בכל מיני מקומות, ולפעמים גם נושא של אכילה, של הסעדה או כיבוד. אני חושבת שמגיע לכם, ככה תחשבו. עד הנה, כל טוב. תודה, תודה רחל. זה היה נורא חשוב ששמעתם את רחל, שרחל נהייתה חברה שלי מהדבר הזה. אני חושבת, רחל, לפני שנה בערך התקשרה אליי ואמרה לי שיש לה קבוצה שרוצה להוציא למצדה, לחוויה חדשה במצדה. ואז רחל אמרה לי, אולי בשביל שיהיה קצת יותר רישום על המצדה, תתני לי כמה בתים מארחים בערד, שנוכל להוסיף לתוכנית, כי יכול להיות שזה יהיה טיפה יותר אטרקטיבי. ואז רחל נסע לערד, להכיר את האנשים, מצאה שם לפחות שלושה שהתחילה לעבוד איתם באופן קבוע. אלכס גוטמן, שראיתם את התמונה, לא, אלכס, הייתם אצל עמוס רדליך. אצל רדליך, עמוס ורונית. עמוס ורונית רדליך, מארחים בבית, רונית הרקדנית, ובעצם היום שיצרה רחל לאורחים שלה, היה יום כל כך טוב שכמו שהיא פתחה אותו, אז ישר סגרה כמה אוטובוסים ברצף, כמו שאני זוכרת. אז למוצר תיירותי מקסים שיש לכם בידיים, שמתאים מיחידים ועד אוטובוסים, זה תלוי בכם. ובאמת, רחל, תודה ששיתפת, שלא סתם אמרתי, יש מורות דרך ברמה כזו גבוהה, שאוהבות תרבות ומביאות קהל נהדר. אז אחלה, אני רואה שיש כאן רעשים כבר ברקע, תודה לך, כן? ויעל, המון המון תודה. תודה לך, תודה לכם. אני כאן כתבו גם וגם בפרטי כל הכבוד, ונשמע יוזמה ברוכה. אז אחלה, אז יש לכם את הפרטים, גם בקבוצה אפשר לשאול, אני אשתדל לעזור וגם להפנות אם צריך. ושוב, שיהיה בוקר טוב לכולם, חזרה מהירה לשגרה, ותודה, שוב תודה. תודה, תודה לירן, תודה לכולם. ביי. ביי, יום טוב.